אשדוד! אשדוד! כמה? סליחה! יאללה, קדימה! אפי, דבר משם, אפי! אפי, מה עם סוקו? וסוקולובסקי! וסוקולובסקי! והעוזר הוא לא עוזר! והעוזר הוא לא עוזר! יורי לא זכאי! יורי הוא אשם! יורי הוא מלשין! שעה 5 תרומת שלום! שעה 5 אשדוד! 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 למה הגעתי לחלמת חולים וניסון? טוב, אפי, די, זהו, שקט.